בדרך כלל אנחנו יודעים מהו הצעד הנכון לעשות. אתה לא צריך להיות לא מטפל, לא פסיכולוג, לא מנטור, האנשים שבאים אליי... האנשים יודעים מה הצעד הנכון לעשות, אבל מה? הם לא עושים אותו. למה? כי זה קשה. הצעד הנכון הוא קשה, הם מעדיפים ללכת לחברים, לקבל מחברות הצעד הכי אחיטופן. תקשרי אליו, הוא ביישן, תקשרי אליו, הוא באמת רוצה, הוא רק לא מראה את זה. אנחנו יודעים את האמת, אנחנו יודעים כשקרים אליה, אנחנו מרגישים. שמישהו אומר לך, אני אתקשר לך היום בערב, ולא מתקשר. את יודעת שהוא לא, מתקין, שהוא לא רוצה. אנחנו יודעים את האמת, אבל מה? לא עושים את הצעד הנכון. אנחנו. אנחנו מעדיפים לשקוע, להתכווץ, אבל להישאר באזור הנוחות הדוחה. ולא לעשות את הצעד האמיץ. ומה יגרום לנו? מאיפה נביא את האומץ הזה? האומץ בא מתוך הסבל. האומץ בא מתוך להבין שדי, חלאס. אני רוצה לחיות, אני רוצה לחיות באופן מלא. אני רוצה לעמוד, אני רוצה לעשות את האימוץ שצריך לעשות. אני רוצה להגיד לא לנרקיסיס שחוזר בפעם החמישית. אני רוצה, זה קשה. זה תמיד יהיה קשה, זה יהיה מלווה באשמה. בהרגשה של הפסד, בהרגשה שאה יכול להיות, אבל היינו אוכלים להיות נהדר ביחד. אבל אתם כבר לא נהדר ביחד עשר שנים, אז מה זה נהדר ביחד? זה רק חלום, ותרי על החלום. זה כואב, הצעד הראשון דורש כאב. נכון, אם אתה רוצה להיות יותר, להציג תוצאות יותר טובות מאנשים אחרים, אתה חייב לעשות משהו שאחרים לא מעזים לעשות. אם אתה רוצה לשנות את החיים שלך, אתה צריך לפעול אחרת, תעשה את אותו דבר, תקבל את אותן תוצאות. אנחנו מכירים את המשפטים האלה, רק מה? זה קשה. אז תחליטו שהגיע הזמן, שדי, הסבל הגיע עד כאן. כשאני נסעתי להודו לעשר שנים, אמרתי לה תמידה, החיים האלה נמאסו עליי. לא בגלל שאני הייתי אמיץ לנסוע למקום אחר. לא, ממש לא אמיץ, אלא בגלל שהיה גרוע, כל כך גרוע שהיה לעשות משהו אחר. מתוך המקום הזה צריך לשאוב את האומץ, מתוך שנמאס, צריך לשאוב את האומץ, להגיד מעכשיו אני אעשה את הדבר הנכון, אני אעשה את הצעד הנכון. אני אקשיב לעצמי ואני אשמע לאינסטינקט שלי ואני יודעת מה האמת. ואני אעשה את המעשה הנכון, למרות שהוא מאוד מאוד כואב. וברגע שאת מתחילה לעשות את הצעד הזה, כל חייך משתנה.